קראנו 98 קללות, צדיק חץ, חץ, זה כמו חץ בתוך הבטן. איזה קללות, אי מלא. מסכן, יש כאלה, הם לא מבינים. מישהו אמר לי, אתה לא מבין מה עשו לי, אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, נולדה לי בת, העלו אותי בפרשה של הקללות. איזה גבאי זה? אני לא יודע מה זה העלייה הזאת, העלו אותי דלקת, דלחת, קדחת, חכו. מה, תגיד לי, הוא נורמלי הבן אדם הזה? יש אנשים נבהלים מהעלייה הזאת. אתם יודעים מה הכי מצחיק אותי בחיים שלי? הכי מצחיק. לא ראיתי צחוק יותר גדול מזה. יש בן אדם לוקח פתק, וכתוב עליו רעל. לא קורא את זה. תשיש את זה, אימאלה. אבל את הבקבוק של הרעל הוא לוקח? שותה. תגידו, זה מטומטם או לא מטומטם? זה לא מטומטם, זה כבר עבר את כל הגבולות. לקרוא את המילה רעל הוא מפחד, אבל לשתות הרעל הוא לא מפחד. סתום. אני לא יודע איך להגדיר דבר כזה. אבל אתה, יש אנשים, לעבור על מה שכתוב בתורה, שמי שעובר על העבירות מקבל את כל הכללות שהתורה הבטיחה, הוא לא מפחד לעבור, אבל לעלות לתורה בכללות? תעלי אותי. תעלי אותי. אתה משוגע. רבותיי, הזוהר הקדוש אומר, אורייתא כולה, כל התורה כולה, שמה דקודשא בריחוי. כל התורה זה שמות של הקדוש ברוך הוא. היה אומר אחד מגדולי האדמו"רים, אתם ראיתם יש מנהג שיהודים עולים לתורה, לפני שהוא מברך הוא עושה ככה, מקח את הטלית, מנשק את האותיות בספר התורה. לפעמים אתה עולה, וירא בלק בן ציפור ומנשק את בלק. מה אתה סתום? פרעו? מה אתה מנשק את פרעו? מה אתה סתום? בלעם? לבן? מה אתה מנשק? רבותיי, פרעו בתורה זה שם קדוש. לבן זה קדוש. מישהו גבר פה למחוק את לבן מהתורה? עושה עוד אחד, כך, בוא נראה אותך, כך סכין תמחק. לא תעשו כן לשם אלוק, אתה אומר איסור. אסור למחוק ספר תורה. אסור לנו לגרום לפסול ספר תורה. כל אות שמה זה קודש. אז עכשיו אם קוראים את כל המכות ואת כל הכללות, זה הכל ברכות. זה, אתה עלית לתורה, קיבלת ברכה. והפך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי ההפך אדוני אלוהיך ישתבח שמו לעד. אתה מפחד מהקריאה? תפחד מלעשות את מה שכתוב שם שמביא את המחלה. לא לקרוא. תקרא, לא יקרה לך כלום. תקרא, תבורך. תעבור על זה, אתה בבעיה. אבל אנחנו משוגעים, תסלחו לי על הביטוי, ממה פחדים? אנשים פחדים מסגולות. פחדים מכל מיני דמיונות. תגיד לי, אתה רציני? תעלה לתורה. בי מלאכים ימלוכו. אתה מפחד מברכות, מתורה? מתורה מפחדים? אתה הרי מברך על זה. ברוך אתה השם אשר בחר בנו מכל העמים. במה הוא בחר בך? ונתן לנו תורתו. שמה כתוב בתורתו? דלקת, קדחת, חרחור, שידפון, ירקון, גיהנם כתוב שם. מה אכפת לי? זה הכל טוב. ברוך אתה השם נותן התורה. תודה שנתת לי דלקת, קדחת וחרחור. שתבח שמך לעד. מה ברכת? אתה מברך על התורה, לא? לא, חוץ מזה. מברך על הכל, על זה אני לא מכוון. ואנה אתה עד אחד סתום. מה הולך כאן? לא. אחים יקרים, לא. לא, לא רבתי.